כל יום, מימי הבריאה, בריאת העולם, שהשם ברא בשישה ימים, הייתה כביכול תקלה לקדוש ברוך הוא. ואני מסביר. ביום הראשון שהשם ברא את העולם, הוא ברא את האור הגנוז. שהרשעים לא השתמשו לרעה, תקלה ראשונה. אז הוא ברא משהו שאין מה לעשות איתו. ביום השני, גם הייתה תקלה. מה? ביום השני השם חילק בין המים העליונים לתחתונים. והמים התחתונים היו בצער גדול מאוד. זו תקלה שנייה. השם בורא משהו שעושה צער? דבר שלישי, ביום השלישי. השם ברא את העצים, צמחים וכו'. אמר לאדמה, תצמיחי לי בבקשה עץ, שהגזע והענפים יהיו בטעם של הפרי. דוגמה. היינו היום יכולים, אם האדמה לא, הייתה מקשיבה לבור עולם, לקחת ענף, לחתוך אותו, לאכול אותו כמו מנגו. כמו תפוח. אם זה תפוח, תפוח. מנגו, מנגו, אננס, הבנת? רק מה האדמה עשתה? לא הקשיבה. הוציאה את העץ בטעם כלום, ואת הפרי בטעם טעים. הנה עוד תקלה. יום רביעי, מה השם ברא? מישהו יודע? איזה תקלה הייתה שם בשמש והירח? הירח בא וכתרגה על השמש, שני מלאכים, כתר אחד, לא מתאים, הנה עוד תקלה. בריאה של בורא עולם, כל יום פדיחה, כביכול. יום שישי, סליחה, חמישי, דילגנו על היום החמישי. הוא ברא את הלוויתן ואת בת זוגתו. אמר בורא עולם, בוא, הלוויתן ובת זוגתו הביאו שרצים, עוד כמה לוויתנים, הלך לי העולם. מה עשה עם הנקבה? שחט, מלך אותה לעתיד לבוא לצדיקים. פדיחה. ביום השישי, את מי הוא ברא? כמובן אותנו. מה עשה האדם הראשון? חטא האדם הראשון. או טעות ותקלה. ועל כל זה, מה בורא עולם אחרי כל הבריאה אומר? והיה אלוהים, והנה טוב מאוד. והיה כולה שמיים והארץ, וכל צבע, והיה אלוהים. גמרא אומרת שמי שעושה קידוש ליל שבת, כאילו השתתף עם הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. איך והיה, והנה טוב מאוד. איך טוב מאוד? כל יום תקלה. בא בורא עולם ללמד אותנו. גם אם כל השבוע היה לו אך פדיחות, נפלת, נכשלת, נתקלת, אבל אתה מגיע ביום שישי ואומר, בורא עולם, אני רוצה להיות טוב מאוד. אני אהיה טוב מאוד, בורא עולם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להיות טוב מאוד? אתה שותף איתי במעשה בראשית.